ילדה מדהימה, עקשנית, תגיע מאוד מאוד רחוק. אין לי שום ספק. תמיד כיף לעבוד איתה, חיובית, חייכנית. מימוש הפוטנציאל שלה בעצם תלוי הרבה בה. כי ברגע שהיא תדע איך לנווט את כל מה שיש בה למקומות הנכונים, היא תעשה תוצאות מדהימות. תמיד יש לה אופי באמת חזק, היא עובדת באמת קשה בטניס. אני בטוח שכל השעות וכל ההשקעה בטניס גם משפיע בחיים. אז בהצלחה, mucha suerte en la vida. היום עמית היא בת 12, היא מבחירות שחקניות טניס בישראל בגיל שלה. בשנה האחרונה היא עשתה קפיצה מדהימה, וכל זאת בזכות הנחישות שלה והעבודה הקשה וה... הנתינה האינסופית שלה לטניס. אין ספק שאם היא תמשיך בדרך הזאת, היא תוכל להתברג בין הטניסאיות הבכירות בישראל ואחר כך גם בעולם. כמובן, נאחל לך קודם כל מזל טוב, שתמשיכי להיות כמו שאת, זה הכי חשוב. המון המון מזל טוב, עמית. תמשיכי לעבוד קשה כמו שאת עובדת. אני בטוח שכשתגיעי, אז ג'סטין ביבר ירים טלפון.